פרק למד תת. ומן התכלת והארגמן ותולעת השני עשו בגדי שרד לשרת בקודש, ויעשו את בגדי הקודש אשר לאהרון, כאשר ציווה אדוני את משה. ויעש את האפוד, זהב תכלת וארגמן ותולעת שני ושש מושזר, וירקעו את פחי הזהב וקיצץ פתילים לעשות בתוך התכלת ובתוך הארגמן ובתוך תולעת השני ובתוך השש מעשה חושב. כתפות עשו לו חוברות, על שני קצותיו חובר, וחשב אפודתו אשר עליו ממנו הוא כמעשהו זהב תכלת וארגמן ותולעת שני ושש מושזר, כאשר ציווה אדוני את משה. ויעשו את אבני השוהם מוסבות משבצות זהב מפותחות פיתוחי חותם על שמות בני ישראל, וישם אותם על כתפות האפוד, אבני זיכרון לבני ישראל, כאשר ציווה אדוני את משה. ויעש את החושן מעשה חושב כמעשה אפוד, זהב תכלת וארגמן ותולעת שני ושש מושזר. רבוע היה כפול עשו את החושן, זרת אורכו וזרת רוחבו כפול. וימלאו בו ארבעה טורי אבן, טור אודם, פתדה וברקת, הטור האחד, והטור השני נופך, ספיר ויהלום. והטור השלישי לשם שבו ואחלמה, והטור הרביעי תרשיש שוהם וישפה, מוסבות משבצות זהב במילואותם. והאבנים על שמות בני ישראל הנה 12 על שמותם, פיתוחי חותם איש על שמו ל-12 שבט. ויעשו על החושן שרשרות גבלות מעשה אבות זהב טהור. ויעשו שתי משבצות זהב ושתי טבעות זהב, ויתנו את שתי הטבעות על שני קצות החושן. ויתנו שתי העבותות הזהב על שתי הטבעות על קצות החושן, ואת שתי קצות שתי העבותות נתנו על שתי המשבצות, ויתנום על כתפות האפוד אל מול פניו. ויעשו שתי טבעות זהב, וישימו על שני קצות החושן, על שפתו אשר אל עבר האפוד ביתה. ויעשו שתי טבעות זהב, ויתנום על שתי כתפות האפוד מלמטה, ממול פניו, לעומת מחברתו ממעל לחשב האפוד. וירקסו את החושן מטבעותיו אל טבעות האפוד בפתיל תכלת להיות על חשב האפוד, ולא יזח החושן מעל האפוד, כאשר ציווה אדוני את משה. ויעש את מעיל האפוד מעשה אורג כליל תכלת, ופי המעיל בתוכו כפי תחרה, שפה לפיו סביב לא יקרע. ויעשו על שולי המעיל רימוני תכלת וארגמן ותולעת שני מושזר. ויעשו פעמוני זהב טהור, ויתנו את הפעמונים בתוך הרימונים על שולי המעיל סביב בתוך הרימונים. פעמון ורימון, פעמון ורימון על שולי המעיל סביב לשרת, כאשר ציווה אדוני את משה. ויעשו את הקוטנות שש מעשה אורג לאהרון ולבניו, ואת המצנפת שש, ואת פערי המקבעות שש, ואת מכנסי הבת שש מוזר, ואת האבנת שש מוזר, ותכלת וארגמן ותולעת שני מעשה רוקם, כאשר ציווה אדוני את משה. ויעשו את ציץ נזר הקודש זהב טהור, ויכתבו עליו מכתב פיתוחי חותם קודש לאדוני, ויתנו עליו פתיל תכלת לתת על המצנפת מלמעלה, כאשר ציווה אדוני את משה. ותכל כל עבודת משכן אוהל מועד, ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני את משה כן עשו.
ויביאו את המשכן אל משה, את האוהל ואת כל כליו, קרסיו, קרשיו, בריחיו ועמודיו ואדניו, ואת מכסה אורות האלים המאדמים, ואת מכסה אורות התחשים, ואת פרוכת המסך, את ארון העדות ואת בדיו ואת הכפורת, את השולחן ואת כל כליו ואת לחם הפנים, את המנורה הטהורה, את נרותיה, נרות המערכה ואת כל כליה ואת שמן המאור, ואת מזבח הזהב ואת שמן המשחה, ואת קטורת הסמים ואת מסך פתח האוהל, את מזבח הנחושת ואת מחבר הנחושת אשר לו, את בדיו ואת כל כליו, את הכיור ואת כנו, את כלעי החצר, את עמודיה ואת אדניה, ואת המסך לשער החצר, את מטריו ותותותיה, ואת כל כלי עבודת המשכן לאוהל מועד, את בגדי השרד לשרת בקודש, את בגדי הקודש לאהרון הכהן, ואת בגדי בניו לכהן. ככל אשר ציווה אדוני את משה, כן עשו בני ישראל את כל העבודה. וירא משה את כל המלאכה, והנה עשו אותה, כאשר ציווה אדוני כן עשו, ויברך אותם משה.